שלום לכולם, כאן אריאל ואושר, היום משחקים מיינקראפט. שלום, הגעתם לערוץ אריאל יעקב אמירוב, שזה שם האבא שלי, אוקיי. ואושר יתחיל לשחק. אוקיי, היום אנחנו נראה לכם איך עושים הישרדות. גם, ואנחנו נראה לכם איך מכנים עץ רגיל. תיקחו עץ, שימו אותו בקובייה הזאת, לא משנה איפה זה יכול להיות פה, או פה, או פה, או פה, זה לא משנה. לא קחו את משנה. כל אלה. עכשיו, קחו את זה, ותשימו, ותכינו שולחן עבודה. שולחן עבודה מכינים 4 כאלה. והנה, קיבלתם שולחן עבודה. אנחנו נראה לכם איך לשרוד הרבה זמן ולרדוף חיות. הנה פרה, בואי. אני יודע שיש פה דבר מוזר, רשום עליה משהו. זה יותר פחות נראה יותר כזה, משהו. אנחנו נראה לכם מקום שאתם לא תאמינו איפה יש אותו. אתם רואים את המקום שם? שם זה יער עם מלא פרות. כן, והרג יש שם כבשות, הכל. יש שם הכל החיות. ארנבים יש שם. יש רוצים. אבל תיזהרו, יש שם ארנבים. צריך לזהר מארנבים קחו את השולחן עבודה. דם. קחו את השולחן עבודה. שימו איפה שבא לכם. איפה שבא לכם. עבודה. סרטון עבודה. ועכשיו אנחנו נראה לכם איך מכינים. תראו מה קיבלתם. קיבלתם 3 כאלה. שזה כאילו חצי קובייה. תשים איזה רגע אושר. הנה. לא, תשים קובייה. תשים קובייה. אחת. עכשיו אתם יכולים להכין מדרגות. הנה, מדרגות, וקיבלתם מדרגות. אבל אתה יכול גם להכין מדרגות שזה נורמלי. שזה אושר, אתה יודע להכין? עכשיו אתם מכינים, יכולים להכין לכם חכו, יכולים להכין חץ וקשת. שייתן לנו זה. וקיבלתם נפגש? טובה. תראה להם איך מכינים חץ וקשת. ונתראה בסרטון הבא איך מכינים חץ וקשת. אוקיי, יאללה ביי.